Shema Israel, En Sof, Eloheinu, Hashem Echad, Vahafta et En Sof Elohecha, Uvchol Levavcha, Uvchol Nafshecha, ובכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך.